מכות, לא רק מכות, מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא, כרגע המחיר לא כבד מצוא, אבל זה התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. זה הייתה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, ירו לנו את אופי שלפה, וצחוק ופחד שאתם. פשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם. רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם מפחדים. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותה בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יכריע אותה. אז כשאני אומר, אנחנו עושים לזה משהו, אז אם... יש שאלה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסור. אז אמרו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסור.